לכל המועמדים שלנו בבחירות המוניציפליות, אנחנו איתכם, אנחנו מאמינים בכם. מכאן, מהמקום הזה, יחד איתכם, מכאן הכל מתחיל. זה קו הזינוק. מכאן, עם הכוח שלכם, עם האמונה שלכם, אני מתחיל את הריצה לרשות ממשלת ישראל. אנחנו יודעים איך יראו הבחירות האלה. אנחנו יודעים בעד מה אנחנו, ואנחנו יודעים גם נגד מה נתמודד ונגד מי נתמודד. נגד אנשים שלא בוחלים בכלום, שאין להם מעצורים, שהם יעשו הכל, הם כבר עושים את זה. משקרים, מלכלכים, מכפישים. ואנחנו עונים להם מפה. בדיוק בגלל זה אתם תפסידו. בדיוק בגלל זה אנחנו ננצח. ישראל היא לא כזאת. כי הישראלים לא כאלה. אנשי השנאה והסתה אומרים לנו תמיד שיש רק שתי אפשרויות. או שאתה ימני או שאתה שמאלני, או שאתה פשיסט, או שאתה בוגד, או שאתה חושב כמוני, או שאתה האויב שלי. אני מסתכל עליכם, אני לא רואה רק שתי אפשרויות, אני רואה הרבה מאוד אפשרויות. אני רואה בעולם הזה את אנשי עוטף עזה שהשדות שלהם נשרפים ורקטות נוחתות על בתיהם והם אוהבים את המדינה. אני רואה אנשי פריפריה. אני רואה אנשי פריפריה שהילדים שלהם מקבלים פחות. פחות חינוך, פחות הזדמנויות, והם אוהבים את המדינה. אני רואה דרוזים שהעליבו את שפתם ואת אמונתם, והם אוהבים את המדינה. אני רואה... אני רואה את אנשי רמת הגולן וחובשי כיפות מהתנחלויות, ואנשי הייטק מסדרות רוטשילד, ופמיניסטיות דתיות בירושלים, ואוטיסטים בתפקוד גבוה מפתח תקווה שעוד אין להם מרכז תעסוקה ומועדים את המדינה. אני רואה מולי להט"בים שצעדתי איתם במצעד הגאווה, שוטרים שהפגנתי איתם מול הכנסת, פעילים מהקהילה האתיופית שאנחנו יחד איתם פועלים לשחרורו של אברה מנגיסטו, חברים ממגדל העמק שהרסתי איתם יחד משנותי קמחא דפסחא של הרב גרוסמן, ואתם כולכם אוהבים את המדינה. בפוליטיקה של בנימין נתניהו לעומת זאת, מנצחים בחירות רק בדרך אחת, לגרום לנו לשנוא אחד את השני. נתניהו מפורר את המשפחה הישראלית. בשביל להישאר על הכיסא, אין דבר שהוא לא יעשה. תוקף את המשטרה, את בית המשפט, את מפקדי צה"ל, אותנו, את יש עתיד. לפחות אנחנו בחברה טובה. כל מה שטוב והגון וישר נמצא תחת מתקפה, הגיע הזמן שנצא להתקפת נגד. זה לא רק מאבק על המצב במדינה, זו מלחמה על הנשמה. אנחנו לא ניתן לפגוע במשפחה שלנו. את מלחמות ישראל לא ניצחו לוחמים שאמרו, אני שונא חצי מהחיילים בפלוגה שלי כי הם חושבים אחרת ממני. ממתי כל מי שמצביע אחרת הוא אויב? אנחנו נרוץ בבחירות האלה מול הליכוד, אבל אנחנו לא שונאים ליכודניקים, הם לא אויב.
אני רוצה לפנות מפה לכל מצביע ליכוד שלא יצביע בשבילי. קודם כל חבל. דעתי את עושה טעות. אני רוצה שתדע שאם ננצח בבחירות, אני אהיה שם גם בשבילך. אני אהיה שם גם בשבילך. וזה נכון גם לגבי מצביעי העבודה. תאמינו לי שהם מתביישים, הם לא יודעים איפה לקבור את עצמם. כשמתברר להם שמפלגת העבודה שופכת בלי סוף כסף כדי להפיל נגדנו מערך שלם של פייק ניוז, שהמפלגה של בן גוריון ורבין שופכת כסף כדי להכפיש ולשקר, זה לא הם וזה לא הערכים שלהם. מול המתקפה הזאת על הערכים והממלכתיות, המתקפה על הביחד הישראלי, יש רק פתרון אחד. לנצח בבחירות. לשים הכל בצד ולהינעל על המטרה. אתם צריכים לתפוס את כל מי שמאסס, כל מי שמתלונן, כל מי שמעכב את האף, ולשאול אותם, אתה רוצה להתבכיין או שאתה רוצה לנצח? אתה רוצה להיות טהרן או שאתה רוצה לנצח? אתה רוצה לבזבז את הקול שלך או שאתה רוצה שהקול שלך יביא את הניצחון? כי אם אתה רוצה לנצח, יש לך רק אפשרות אחת. יש עתיד. ישראל צריכה לשנות כיוון. זו מדינה נהדרת, מופלאה, אבל הפוליטיקה הורסת אותנו בפנים, המנהיגות מתפרקת. פוליטיקאים שעסוקים רק בג'ובים לחברים שלהם, צועקים על משפחות שכולות באמצע הכנסת, מעבירים אחד לשני כספים בכל מיני דילים משחתים. ראש ממשלה שהודיע שיש לו רק יעד אחד, מה היעד שלו? לא הפערים החברתיים, לא יוקר המחיה, בטח לא שלטון החוק. היעד שלו זה 40 מנדטים. לא יהיו לך 40 מנדטים על נתניהו, גם לא 30 מנדטים. גם לא ננצח אותך בבחירות הקרובות, ולקחת ממך את ההגה ואת הנהגת המדינה. ההבדל בינינו לבין נתניהו. נתניהו מאמין שהדבר היחיד שחשוב זה מנדטים. אני מאמין שהדבר היחיד שחשוב הוא מה אתה עושה עם המנדטים. איך אתה משתמש בהם לטובת הילדים שלנו? מה נתניהו, אתה ראש ממשלה כבר 10 שנים למען השם, מה בדיוק עשית עם המנדטים שלך? חוץ מלהיכנע לכל סחטנות ולהפוך את לשכת ראש הממשלה למקום מושחת שבו כל אחד עושה קופה. בבחירות הקרובות, הערכים נוהרים לקלפיות. הערכים נוהרים לקלפיות כי הציבור בישראל לא רוצה ראש ממשלה של שביל מנדטים, מוכן לסכסך ולהרוס את כל מה שטוב בנו. היעד שלי הוא הילדים שלנו, הייעוד שלנו הוא לעבוד למען אזרחי מדינת ישראל. זה מה שעשינו כשהיינו בממשלה. עבדנו. עבדנו ועשינו. עשינו בשביל ניצולי השואה שקמו בבוקר וגידו שהתרופות שלהם בחינם. העברנו את חוק הגיוס, נכנסנו את חוק הגיוס. עשינו את הקייטנות של החופש הגדול. העברנו את המדינה מבור תקציבי של 40 מיליארד שקל לבריחה כלכלית עם הרבה כסף בקופה. זה לא היה פשוט. עשינו את כל הצעדים הקשים, למרות שידענו שזה יגרום לנו נזק פוליטי. למה?
כי אני מאמין שאם עושים את הדבר הנכון, בסוף אנשים יבינו. בסוף אנשים יקנו בך אמון, ושלא יפחידו אותנו עם הביטחון. גם שם אנחנו יודעים מה לעשות. אני עומד כאן, כי אני משוכנע מעל לכל ספק שאני יודע לטפל בביטחון מדינת ישראל. יש לנו את הצוות הכי טוב בארץ, אני לעולם לא אגרור כמובן את ישראל להרפתקאות צבאיות מיותרות. מצד שני, אויבינו ידעו שלישראל יש כוח והיא לא תהסס להפעיל את כוחה. נמצאת פה איפשהו, נירה שפק, מכפר עזה. אוקיי, שם. הייתי אצלה לפני כמה שבועות, בזמן שהיו אזעקות צבע אדום. ועלינו לגג לתצפת על עזה. ועל הגג היה כלוב ציפורים גדול, ריק. ושאלתי את נירה מה זה, אז היא אמרה שהיו להם טוקים קטנים, ובמטח הרקטות הראשון הם עלו על הגג, ומצאו את כל הטוקים מתים על הגג. מתו מפחד. מתו בגלל שבמשך 4 שנים, הממשלה לא עשתה דבר לגבי עזה, לא בגלל מדיניות שגויה, בגלל שאין מדיניות, בגלל שאפילו בקבינט הם מתעסקים בעיקר בפוליטיקה ובמריבות. ככה נראה משבר מנהיגות. זה מה שבאנו לשלום. זו השליחות שלנו. לשמור על מה שטוב, יש הרבה טוב, אבל לא לפחד משינויים. יש מה לשנות וצריך לשנות, ובעיקר אפשר לשנות. אפשר... אפשר לתקן את מערכת הבריאות. בשבוע שעבר נפטרה אימא של שפרית כהן, של מזכירת הסיעה שלנו. סיפור נורא, באמת שובר לב. שכבה 3 ימים במיון ברמב"ם, בלי שמצאו מיטה פנויה במחלקות כדי לטפל בה. אפשר לתקן את זה. בתקופה שלנו אושרו התוכניות ויצא לדרך בית חולים נוסף בבאר שבע. יש לנו את התוכניות לעוד בית חולים בקריות, לעוד רופאים, לעוד אחיות, לעוד מיטות אשפוז. זו רק שאלה של סדרי עדיפויות. פחות כסף למפלגות. יותר כסף לתרופות. אפשר יהיה להיכנס לסופר בלי לקבל הלם מהמחירים. הממשלה לא יכולה להתעלם מכך שזה תפקידה לטפל ביוקר המחיה. אתם לא רוצים לדעת איזה התייקרויות יהיו פה בשבועות הקרובים. אפשר להוריד את המחירים, אפשר לשפר את המשכורות, ואפשר לתת לעצמאים דמי אבטלה ודמי מחלה. צריך, חייבים, להיאבק בפערים החברתיים. זו לא גזירה משמיים. זו הזנחה פושעת שאפשר וצריך לטפל בה. לא ייתכן שרבע מיליון תלמידים הגיעו השבוע ליום הראשון ללימודים במצב של אי ביטחון תזונתי חמור, שזו השפה הבירוקרטית לילדים רעבים. יש מספיק כסף בקופה כדי שבמדינת ישראל לא יהיו ילדים רעבים. אפשר וחייבים להגיע למצב שבו לא חשוב איפה נולדת, כמה כסף יש להורים שלך, מאיזו עדה אתה, לכולם יהיו את אותן הזדמנויות. אפשר לשפר את מצבו של מעמד הביניים הישראלי. זה הדגל שלנו מהיום הראשון. 2 הורים צעירים עובדים עם 3 ילדים. לא צריכים להיות כל החיים באוברדרפט. יש פה דור שלם של צעירים שאמרו לעצמם שהם לא יקנו דירה כי זה יקר מדי, אז הם לפחות יחיו טוב. ועכשיו הם שוכבים ערים בלילות ומנסים להבין איך זה קרה שהם גם לא קנו דירה וגם יש להם אוברדרפט.
איך זה שהמחירים רק עולים ועולים, אבל המשכורת שלהם נשארת בדיוק אותו דבר? אפשר לתת להם הקלות מס ומעונות יום מסובסדים עד גיל 3, ואת בתי הספר של הצהריים עד השעה 4, ומעל הכל, הילדים שלהם צריכים לקבל חינוך ברמה הגבוהה ביותר בעולם. תראו את תוכנית החינוך שלנו, אנחנו יודעים איך להציב את החינוך בישראל בעשירייה הראשונה בעולם. אפשר להיפרד מהפלסטינים. אני אנהל את זה בחשדנות, כי אסור להאמין להם. הביטחון הישראלי יהיה תמיד רק בידי צה"ל וכוחות הביטחון שלנו, אבל אפשר להיפרד מהם, לא להתחתן, להתגרש, חומה גבוהה בינינו לבינם, שתמנע את האפשרות של מדינה דו-לאומית. נכון! זה לא יקרה ביום, גם לא בשנה. אבל אנחנו נתחיל את הדרך הארוכה מתוך תפיסה אזורית עם הסעודים, עם מדינות המפרץ ומצרים, ובסוף ניפרד בפלסטינים, אבל נשאיר בידינו את אריאל וגוש עציון ומעלה אדומים ואלפי מנשה. אפשר לגייס את החרדים ואפשר להוציא אותם לשוק העבודה. לא כי אנחנו נגדם, כי אנחנו חיים פה איתם יחד. כמעט 50% מתלמידי כיתות א' השנה, לא עוד 10 שנים, השנה, הם בחינוך החרדי או הערבי. זה אומר ש-50% מהילדים במדינה לא יראו בבית הספר את הדגל, לא ישאירו את ההמנון, וחלק גדול מהם לא יקבל ארגז כלים בסיסי לשוק העבודה. בלי מתמטיקה ואנגלית, הם לא יוכלו לעבוד ולפרנס את עצמם. אם הם לא יוכלו לפרנס את עצמם, מי יפרנס אותם? הילדים שלנו? זו לא הירושה שאנחנו מתכוננים להשאיר לילדים שלנו, אנחנו לא ניתן לזה לקרות. כל מה שאמרתי עכשיו זה לא הבטחות בחירות, זו תוכנית עבודה. אנחנו נעשה את זה. אנחנו כבר 7 שנים בפוליטיקה, יש לנו את הניסיון, יש לנו את הידע, יש לנו את הנבחרת הכי טובה בכנסת, אנחנו יודעים איך המערכת עובדת. אני יכול להיכנס מחר בבוקר ללשכת ראש הממשלה ולהתחיל לעבוד. אנחנו ננהל את הקהילה, אנחנו ננהל את הטוב יותר מהחברה המושחתת כאן כרסת. אנחנו נעשה את זה ואנחנו ננצח כי יש לנו סיבה. הילדים שלנו. הילדים שלנו הם הסיבה שאנחנו עובדים כאן להם. הם יותר חשובים מאיתנו. אם לא נעשה עכשיו את השינוי, הילדים שלנו יהיו הדור הראשון של ישראלים שיקבלו פחות הזדמנות מההורים. יהיו להם פחות אפשרויות מאיתנו, אני לא מוכן לתת לזה לקרות. הילדים שלנו הם הסיבה שאם ניבחר, אני מתחייב. נבטל את חוק המרכולים, נבטל את חוק ההמלצות, נבטל את חוק המרכולים, נחזיר את לימודי התורה, נחזיר את לימודי הכותל, נתקן את חוק הלאום, נתקן את חוק החינוך המיוחד, נתקן את חוק הפונדקאות, נעביר את חוק הקלון, ובחודש הראשון, של המושב הראשון, הדבר
הראשון שנעשה הוא נגביל את כהונת ראש הממשלה לשתי קדנציות. עם הכהונה החבל שאי אפשר לעשות רטרואקטיבית. גם ימים כאלה, תקופות כאלה, גורמים לי לחשוב על אבא שלי. ילד בן 17 שמגיע הנה אחרי השואה, אחרי שעברו את אבא שלו בתאי הגזים, והוא מגיע לישראל רזה. הפעם האחרונה בחייו שהוא היה רזה. והאונייה שלהם, הקפלוס, אוניית מסע היוונית שעליה דחסו 3,000 עולים, מגיעה לגמר חיפה ומישהו מרים על התורן דגל ישראל שהם ציירו ביד, והם שרים את התקווה, אבל הוא לא מבין מה הוא שר כי הוא לא ידע עברית. והוא בוכה מגאווה, מתקווה. אבא שלי היה החילוני הגמור הזה, כל חייו, עד היום שהחזקתי לו את היד כשהוא מת, חשב שמדינת ישראל היא נס. נס. כשהם ירדו מהאונייה ברציף בנמל חיפה, נעמד מולם פקיד בנדי חקי ואמר, כל מי שמעל גיל 18 צריך להתגייס לצבא, כל מי שמתחת לגיל 17 הולך למעברה בבאר יעקב. אבא היה בדיוק בן 17, הולדת שלו הייתה למחרת, אז הוא שאל, ואם אני בדיוק בן 17? והפקיד ענה, מי שבן 17 יכול להחליט בעצמו אם הוא מתגייס לו. ואבא הסתובב אל אמא שלו, שעמדה מאחורה, והוא אמר לה, אני הולך לצבא. וסבתא נתקפה היסטריה, היא צעקה לה, בשביל זה הצעתי לך מהנאצים, בשביל זה הצעתי לך מהקומוניסטים, ושתמותי עכשיו לצבא. אבל הוא חיבק אותה ואמר לה, אני הולך. והוא הלך לצבא. כי הוא הבין שם על הרציף בשעה הראשונה שלו כאזרח ישראלי, שמדינת ישראל היא נס, אבל כדי שהנס הזה יתקיים, צריך לעבוד בשבילו. העולם הזה, העולם הזה, האנשים שנמצאים בה, יכולים לחולל ניסים. זו רוח יש עתידתי, זו הדרך שבה נולדה הקבוצה המופלאה הזאת של אנשים. אנחנו לא מחכים שמישהו אחר יעשה את העבודה, אנחנו עושים אותה בעצמנו. העיקרון הראשון המסתכל של המפלגה הזאת הוא אחריות אישית. העולם לא ישתנה מעצמו. כל אחד ואחת מאיתנו צריך לקחת חלק בשינוי, ולקחנו. אני רואה פה בעולם את ענת כנפו עם פורום החינוך שלנו, את ולדימיר עם פורום העסקים הקטנים, את רונית ועמית עם מטה מיוחדים, אוטיסטים וגואל מוחים, ואנשים עצמו נדן, בערוץ שלנו. שבמקום לחכות לעזרה, מושיטים עזרה לאחרים. אני רואה פה את ה... ושומע את המטה הכי גדול והכי דומיננטי שלנו, מטה הנשים של אילים. אני רואה את המטה הגאה שלנו, ושוב, מזל טוב לראש המטה עידן רול ולבי החוגו, שעפו לאחר אני רואה הם עומדים מאחוריי עם יותר צעירים של יוראי שדוחפים אותם בכל כך שבועים. עוד קבוצה ועוד קבוצה ועוד קבוצה של אנשים שקמים בבוקר הולכים לעבוד בשביל משהו גדול מהם. ועכשיו הגיע הזמן לדבר הגדול באמת.
אנחנו הולכים בחודשים הקרובים לשים הכל בצד ולהתמקד במטרה לנצח בבחירות, להחליף את השלטון, להחליף ממשלה ולהחליף את השלטון. לפני שהקיצוניות משתלטת על חיים, גם מימין, גם משמאל, תראו את השנתיים האחרונות. הרצח של שירה בנקי וצילומים של הרמטכ"ל אייזנקוט במדי אס-אס, וחתונת הדמים וצעקות בדם ואש לפני פלסטין באמצע כיכר רבין. מי שלא קיצוני לא שומעים אותו. הימין נגרר אחרי הימין הקיצוני. השמאל נגרר אחרי השמאל הקיצוני. הממשלה היא לא הפתרון, היא הבעיה. אנחנו הופכים להיות המדינה היחידה שבה הרוב מרגיש שאין לו מקום, שהוא מושתק. אם לא נתייצב מולם, הקיצוניים יגדירו אותנו, אני לא מוכן שהם יגדירו אותנו. מה שמגדיר אותנו היא הגאווה במה שאנחנו יוצרים פה ביחד, מה שמגדיר אותנו. היא האהבה למשפחה הישראלית. אנחנו חייבים לנצח את הבחירות מפני שהבחירות האלה הן מלחמה על הערכים של הרוב, על הדמוקרטיה שלנו, על השאלה אם הילדים שלנו ירצו לחיות פה. רוב הישראלים מאמינים בערכים שלנו. עבודה קשה, נאמנות לחברים, משפחה מעל הכל, ציונות, דמוקרטיה. מסורת יהודית של סובלנות וקבלת האחר, זו האמת. זה הרוב הישראלי האמיתי. אלו יהיו בחירות. בין פוליטיקה ישנה שמתעסקת רק בכיסאות ודילים ושחיתות, לפוליטיקה חדשה ונקייה שמתפקדת לטובת האזרחים. הבחירות האלה קריטיות, מפני שאנחנו נאבקים על הדבר הכי בסיסי שבזכותו קיימת המדינה הזאת. על הביחד. על החשיבות של הדבר, על היכולת שלנו להתגלת עוד יחד ולשנות את העולם. בואו לשנות! בואו לשנות! בואו לשנות! בואו לשנות!